بدي פרטים במעונק. הוא לא רוצה לתת פרטים. לא רוצה לתת פרטים. לא רוצה לתת פרטים. רק שתעביני פרטים? גיב בלק, גיב בלק. לא משנה, לא משנה. רק תעביני פרטים? פרטים במעונק. بدي לפרטים. אתה לא רוצה לתת פרטים? אין בעיה, לא רוצה לתת פרטים. הנה, אתה עיד, לא רוצה לתת פרטים. בגע וברח. בגע וברח. לא רוצים, הכל בסדר. לא רוצה לתת פרטים, לא כלום. יצאתי מהתחנה, אני נוסע פה בנתיב שלי. יש פה עד 1, 2. רוצה להיכנס פה לתחנה, עקף אותי, בגע לי במראה, היה עם טלפון גם, עם אוזנייה. הנה גם בורח, לא רוצה לתת פרטים.